אז היום אנחנו בפרק חדש של לראות את האור, ואנחנו עם קובי ברוך המושלם, שנותן פה הרבה פניני חוכמה על מה צריך ומה לא צריך, והיום אנחנו הולכים לדבר על אנטי-אייג'ינג, נושא רגיש. נושא, מה זה מעניין? כאילו את כולן. תשמע, אני בת 35, זה נושא שממש התחיל לעניין אותי. זה כאילו נהיה מפחיד להזדקן, ומה יעבור עלינו, ומה יעבור על האור שלנו, ואיך מתמודדים. זה המהות של בני אדם, להיות צעירים יותר, להרגיש בריאים יותר. אנטי-אייג'ינג זה לא רק האור, זה... כל בן אדם ששואף להיות בריא יותר, מה הוא בעצם שואף? אנטי-אייג'ינג, לא להרגיש את ההזדקנות, או להרגיש טוב את ההזדקנות, ולא רק שאתה דועך ונראה פחות טוב, או מרגיש פחות טוב ונחלש. תשמע, יש כל מיני קונספירציות בנושא הזה, ואני חייבת להגיד שנגיד סבתא שלי, זיכרונה לברכה, היא חיה עד גיל 86, בחיים לא שמה אפילו קרם על הפנים שלה, והפנים שלה היו מדהימות וחלקות. כאילו, עד כמה זה משפיע? קודם כל, זה מכלול. אנטי-אייג'ינג, אנחנו מחליטים מה טיפולים, על פי לא רק הגיל הכרונולוגי בת כמה את, אלא גם הגיל הביולוגי, כי לפעמים דברים שאת עושה או לא עושה, גורמים לך לראות יותר מבוגרת. במקרה של סבתא שלך, ככל הנראה הייתה חיים יותר אורגניים, אכלה אוכל יותר בריא, לא? האמת שלא, בורקסים ושטויות, מעניין אותי כאילו אם יש פה איזה משהו של גם גנים. בטח, חד משמעית, הזדקנות וגנטיקה זה א' ב'. אני רואה גם את אמא של הבן זוג שלי, היא פשוט מדהימה. אבל העניין הוא עם גנטיקה שאת קחי תאומים זהים, אוקיי? ממש שתי תאומות זהות, בנות 60, נולדו לאותם הורים, נראות אחד על אחד אותו דבר, אבל אחד החיים חייכו אליה, והיא הייתה יותר במקום קרייריסטי שהיא רצתה, והזוגיות שלה הייתה טובה, והיא אכלה בריא, והיא התאמנה, ואחותה לעומת זאת, החיים שלה היו יותר קשים, והיה לה יותר סטרס ויותר מתח, ואבל, ולא יודע מה, ולא היה לה כלכלה, והזניחה את המראה שלה. תפגשי אותן ביחד בגיל 60, הן נראות בפער שונה, הגיל הביולוגי שלהם אחרת לגמרי. גיל הכרונולוגי, כן, אבל הביולוגי, כל אחת עשתה לגוף שלה דברים שגרמו לה לראות יותר מבוגרת או יותר צעירה. אני רואה המון נשים שמתבגרות, שמזריקות המון בפנים, אבל בתכלס, איפה שהכי רואים את ההזדקנות, זה בצוואר ובידיים. ושם הם... ועיניים, שלושתם ביחד. עיניים, צוואר, עיניים, אתה מדבר על הבפנים? המבט של האדם, הפפיים שלו, הכל, הברק כן, אבל הפפיים, אז הם עושות... מדברת בהנחה והם עשו המון אסתטיקה כירורגית, אוקיי. כן, ומי שעשתה הרבה אסתטיקה כירורגית, רוב הפעמים לא רואים את זה על הצוואר, ולא רואים את זה על הידיים. זאת אומרת, נכון. הצוואר והידיים זה מה שמסגיר את הגיל והדקולטה. כי הרבה פעמים מזניחים, נורא מטפחים את הפנים, אבל כשזה מגיע לצוואר, ידיים, ולהתמיד עכשיו עם תכשירים ופילינגים, זה משהו שהרוב לא עושות. אז כן, זה נכון, זה באמת מסגיר. אז מה בעצם, אז בוא תגיד לי מה אתה חושב על קוסמטיקה והזרקות. כאילו... קודם כל, בטשטוש סימני הגיל, זה לא או-או, זה גם וגם, כי מה שקוסמטיקה עושה, הזרקות לא יכולים להחליף, וההפך. זאת אומרת, הזרקות, אם נחלק אותם לבוטוקס, שזה בעצם רעלן שמשתק את השריר ומרפא את השרירים המוטוריים, בעצם מנתק שלא יהיה את התזוזה, אז הוא משפיע לנו על באמת קמטים שקשורים למימיקה, מצח, סביב העיניים, כל מה שנקרא פרונטליס, קרוגטור. אתה מוזרק? לא, אני לא אוהב. לטעמי לגברים זה לא יפה, וזה טעמי אישי. אני גם חושבת. האמת שגם אני חושבת. גבר כמה שהוא יותר מזדקן, יותר יפה. אבל אפרופו, אני לא מוזרק, ולמה האור נראה ככה? כי אני לא אגיד שאני גבר מטופח, כי בעוונותיי אני לא, אבל אני בהחלט מנעתי סימני הזדקנות, על ידי כך שאני לא אוהב שמש, לא אוהב ים, כל החיים מגיל מאוד מאוד צעיר, לא נחשפתי יותר מדי. לא עשיתי דברים מאוד גורמי הזדקנות, ביחס להרבה אנשים שאין להם מודעות. תחשבי, אני עוסק בתחום הזה כמעט 20 שנה, אז אני ידעתי ממה להימנע. לא אגיד שאני רץ אחרי טיפוח ומורח תכשירים ועושה הזרקות, כי אני לא, אני אשכח ממני להגיד שאני עושה דבר. אבל אתה לא מורח תכשירים? אני מורח כשאני מרגיש שאני ממש צריך. זאת אומרת, אם אתה יבש פתאום. בדיוק, אם אני מרגיש שזה יובש קיצוני בחורף, בקיץ אני אמרח מקדם הגנה אם אני בחופשות, אם יש לי איזה אירוע מאוד חשוב שאני מרצה ועומד על במה, בכל זאת אני מדבר קוסמטיקה, אז אני כן יתמיד כמה ימים קודם עם נוגדי חמצון חזקים, עם איזה חומר שמחדש את האור, אבל זה לא בסיסטם שלי לצאת ממקלחת ולשים תכשירים, כי אני עצלן. אתה לא מפחד מהזדקנות? לא. בכלל. אני בן אדם מאוד מאוד רוחני ומאמין ומבין שלכל דבר יש את השלבים שלו, אבל כן, אני לא אכנע וארים ידיים לדברים שאני יכול למנוע אותם. אולי כשאני אתקדם בגיל ואני אתחיל לראות יותר סימנים,
אז כן יבוא לי החשק למרוח יותר תכשירים, רטינול, חומר פעיל. כן, אתה יודע, כשלא רואים זה לא מפריע, אבל פתאום אם רואים, אז זה קצת... ויש לי את הקריזות. פעמיים בשנה, אני פתאום חוטף קריזה כזאת של לעשות איזה פילינג, כי אין משהו קוסמטי יותר מהותי מלטשטש סימני גיל מאשר פילינג. פילינג יכול לתת לך בום טח, מחיקה של כמה סימני גיל מאוד מהותיים. אתה יודע, אני נגיד מאוד רוצה לבוא לעשות פילינג. פילינג אבל טוב כזה. אממה, זה בעיה. כי אז את צריכה לשבת שבוע וחצי בבית. נכון. ולא לצאת, כי כל הפרצוף שלך מתקלף. נכון, אם עושים פילינג מהותי, כן, אבל אצלך הצורך בפילינג הוא לא מאוד קריטי, כי את מאוד מטופחת. את מורחת את התכשירים הפעילים. זאת אומרת, אני בטוח שגם אם תעשי פילינג, את לא תראי איזה שינוי מהותי, כי אין אצלך הזנחה. אני דיברתי מהמקום שלי, של הסוג של הזנחה, אני לא כזה מטפח ולא מורח, אז אם אני פתאום אמרח חומרים איזה יומיים שלושה, ויעשה פתאום איזה פילינג, זה ייתן איזה בוסט מטורף. אצלך זה פשוט יהיה עוד איזה מאפיין תחזוקתי, אני בטוח שאת לא תראי איך להשתנן, כי בואי, את לא אישה לא מטופחת. כן, אבל זה לאורך טווח, הפילינג. כן, אז פילינג זה דבר מדהים. אתה יודע מה? בוא נדבר אז על רקוטן. רקוטן. רקוטן זה גם סוג של פילינג. זאת אומרת, מי שלוקחת רקוטן, זה פילינג לכל דבר ועניין. מי שלוקחת רקוטן והאור שלה, הוא יבש הוא לא מתקלף, אבל אתה יודע, זה גם תלוי במינון. כן, ברור, זה מאוד תלוי במינון. כמה זה שומר לנו על... תראי, רקוטן קודם כל, חשוב להבין, זה תכשיר שמכיל בבליעה, מה שנקרא חומצה רטינואיד, זה חומר שגם נוצר בגוף שלנו, והוא אחראי בעצם על חלוקת תאים, על חידוש התאים של כלל הרקמות בגוף. כשלוקחים רקוטן למטרות אקנה, נותנים מינון יחסית גבוה, 50-60 מיליגרם, לאדם ששוקל 50-60 קילו, בשביל לחדש את האור באופן מסיבי, לייבש את החלב שנוצר באור, אבל זה סיפור אחר. שרוצים לקחת רקוטן למטרת אנטי-אייג'ינג, לא שאני בעד אגב, בעיניי זה נוראי ברמת ההשפעה על עוד איברים בגוף, אבל נניח שעכשיו אני לא איזה מתנגד רפואת יתר. אבל אם אתה שותה מלא מים לא, זה לא קשור, זה עדיין פוגע בכבד, בכליות, מוח, יש לזה תופעות לוואי שאני לא הייתי רוצה אותם בגוף שלי, אבל בסדר, יש אנשים שבסדר שלמים עם זה, לוקחים מינון מאוד נמוך יחסית, 10-20 מיליגרם פעמיים בשבוע, אז גם התופעות לוואי מהותית, הרבה פחות מסוכנות, וזה עושה מה שזה עושה, זה מחדש את האור, אז את כל הזמן בבוסט. אבל בעיניי מי שרוצה לחדש את האור שלו, לא צריך לקחת משהו מבפנים בבליעה, יכול פשוט למרוח רטינול. זאת אומרת, אבל רקוטן... אין הבדל. גם, אבל רקוטן זה גם זה מחדש את האור של כל הגוף. נכון. אבל זה גם מעלה את האור בכל הגוף בסיכון. אז מתי תמציא רטינול לכל הגוף? אבל העניין הוא שכשאת לוקחת... רטינול טייגר. כל הגוף. יום כן, יום לא. יום זה. יכול תקשיב, זה גאוני. כן, אבל ברגע שאת מורחת על האור בפנים רטינול, את אוטומטית צריכה המון הגנה ולהיזהר, כי האור יותר פוטוסנסיטיבי. ואת מסכימה איתי שמי שלוקחת רקוטן 20 או 10 מיליגרם פעמיים בשבוע, לא באמת מורחת קרם הגנה על כל הגוף. פשוט יוצאת לשמש. וזו תרופה שגורמת לאור להיות מאוד פוטוסנסיטיבי, ובהרבה פעמים גם פוטוטוקסי. זאת אומרת, הרבה תאים סרטניים שיכולים להתגלות באור של אדם שלוקח רקוטן עוד 20 שנה, זה בגלל שהוא לקח רקוטן ולא שמר מהשמש. אז שילד עם אקנה לוקח חצי שנה רקוטן, הוא שם בגדים ארוכים בחורף, הרופא מזהיר אותו. טוב, כי הוא גם לוקח את זה כל יום. לא, אבל זה עדיין מאוד פוטוסנסיטיבי. לקחת רקוטן ולהיות בשמש, זה מתכון לאסון. מה, תראה, יש לי פה קביעה, אתה רואה את זה? כבר לא כזה רואים אותה. כן. זה בתקופה שלקחתי רקוטן פעם בשבוע, נגעתי הכי בקטנה בתנור, מה זה? לא הרגשתי את זה בכלל. כן, ניתה לי קביעה של החיים. נכון. וזה בסה, זה צלקת. זה קטם, אפשר לטפל, זה לא צלק, זה קטם פוסט-דלקתי, אפשר לטפל בו, והוא באמת טראומה, כי האור הרבה יותר רגיש. אבל רקוטן זה אחד מהדרכים, ואם כבר אמרת רקוטן, זה מביא אותנו דווקא לאחד מהמרכיבי האנטי-אייג'ינג הכי פופולריים, ובעיניי לעולם ועד הוא יהיה הכי מהותי והכי יעיל לטשטוש סימני גיל, שזה ככלל נגזרות פעילות של ויטמין A. שאצל הקוסמטיקאים קונים את זה בצורה של רטינול, זאת אומרת, רטינול חומר מאוד מאוד פעיל, שגורם לחידוש האור, למיצוק האור. זה רטין-A, זה נקרא. רטין-A זה השם המסחרי של תרופה שמכילה נגזרת פעילה של ויטמין A, דומה לרטינול, וגם רטין-A, גם רטבית, אדפרין, רקוטן בבליעה, רטינול אקטיב של KB Pure, או רטינול של כל חברת קוסמטיקה שמייצרת ויטמין A פעיל, הם כולם בסופו של דבר עושים את אותה פעילות. ייצור מוגבר של קולגן, של חומצה הילרונית בעומק האור, ייצור מוגבר של אנזימים אנטי-אוקסידנטים חשובים למניעת ההזדקנות, ובעיקר חידוש. חידוש האור, הבהרת האור, ולמה אני אומר שזה מרכיב בלתי מנוצח, שאף אחד לא יוכל לנצח אותו, ולא ימציאו לעולם משהו יותר טוב ממנו? כי זה לא משהו שאני המצאתי במעבדה, או איזה רופא גאון. זה משהו שחקרו וגילו שהוא נוצר בגוף שלנו. אז מה שבעצם הקוסמטיקה או הרפואה עושות שהם נותנים
ויטמין A בצורתו הפעילה, כמו חומצה רטינואית או רטינול, זה בעצם להעצים משהו שהגוף שלי מייצר גם ככה. כי אם הגוף שלי מייצר חומצה רטינואית לא מספיק בגיל מבוגר, בגלל זה רואים עליי סימני גיל, אז אני עושה איזה מניפולציה, ואני לוקח תכשיר שמכיל ויטמין A פעיל, מורח, ואז העור שלי בעצם מתנהג כמו עור של אדם צעיר יותר, כמו עור של אדם שמקבל הרבה יותר ויטמין A פעיל, כי הוא צעיר. אוקיי? זה בעצם מניפולציה ביולוגית על איבר העור. הוא אמנם בן 40, אבל הוא מקבל רטינול כמו אדם בן 20 לצורך העניין. אבל רטינול אי אפשר למרוח מתחת לעיניים. אפשר במינונים מסוימים, נגזרות מסוימות, בשביל זה הקוסמטיקאית יודעת להתאים את התכשיר והמינון שמורחים אותו. אבל בגדול את באמת צודקת, אומרים לא, אבל יש צורות שכן, ומינונים שכן. כי אם מתחת לעיניים מתקלף, זה נגיד כן יכול לעשות קמטים, נכון? אבל בעיניי לא צריך בכלל להגיע למצב שמורחים רטינול ורואים קילופים, זה צריך לחדש את האור, לא ברמה שאת רואה יובש וקילופים. זה צריך להיות ממונן, זאת אומרת שהתתמידי... אבל פה האור הוא מאוד דק. הרבה יותר דק. ואני יכולה להעיד על עצמי שאם אני אמרח פה עכשיו רטינול, אז אני אתייבש. נכון, אבל שוב השאלה, הצורה היא המינון של הרטינול, הריכוז שלו והאופן שבו תמרחי. לקייבי פיור לצורך העניין יש שתי תכשירי רטינול, אזילקוטן שהוא מאוד אגרסיבי יחסית, ורטינול אקטיב שהוא יותר מעודן והוא לא בוגר. מה זה אגרסיבי? יותר חזק, הוא יותר עוצמתי, כי הוא מתאים לאנטי-אייג'ינג. אזילקוטן. שהוא בעצם... מה זה? למה אין לי אותו בבית? כי אין לך צורך, אין לך אקנה. אבל אני רוצה את האגרסיבי. ואגב, כן קיבלת אותו. כן קיבלת אותו בתחילת הדרך שהשתמשת בו, כן. ואם תקחי אותו ותדללי אותו ותחלישי אותו, תמרחי מתחת לעיניים, אז יהיה מאוד אגרסיבי. אבל אם תקחי רטינול אקטיב שהוא מראש יותר לחוטי, ותדללי אותו עם קרם מלחות ותשים מתחת לעיניים, זה יעבור די בסדר, זה ייתן לך חידוש ולא תתייבשי. אבל אז המינון והתדירות יהיו מותאמים. כמה תזונה משפיעה על אנטי-אייג'ינג? יותר מכל דבר אחר. תזונה תכריע בסוף... זה מעצבן זה. תכריע אם אנחנו בריאים, חולים, יכולה להכריע אם אנחנו עצובים או לא, אם נזדקן מהר או לא, תזונה זה הכל. זה גם משפיע על העייפות שלנו בגוף, על האנרגיה שלנו. על הכל. זה חסר בוויטמינים, חסר בחלבונים, יכול לגרום למצב רוח ירוד, בשביל לייצר קולגן בעור, העור צריך חומצות אמינו. רוב חומצות האמינו מגיעות אלינו מהתזונה, מחלבונים שנפרק. אם את לא אוכלת מספיק, אז מאיפה הגוף ייצר? מבינה? זה מאוד מאוד קריטי. מה צריך לאכול הכי הרבה בשביל שהעור שלנו ייראה טוב? בצורה מאוזנת, הכל מהכל. ויטמינים, ירוקים. שמעתי על עגבניות. מבושלות. אני לא יודע מה זה אומר עגבניות מבושלות, אבל בוא נגיד... אני גם לא, אבל זה מה שקראת. עגבניות מבושלות כאילו זה כשאתה מבשל אותם. אני חושב, עד כמה שאני יודע, ואני למדתי תזונה, שירקות מבושלים זה לוקח מהם את רוב הערכים הטובים שלהם. דווקא ברואו פוד, שאנשים אוכלים את הירקות כמו שהם, הם יכולים לקבל הרבה יותר ויטמינים, אוקיי? זה בעצם יסודות חיים, ויטמין. זה מאוד מאוד קריטי דווקא לאכול את זה בצורה חיה. אם אני אחפש מבין כל הנוגדי חמצון, כל הוויטמינים, דווקא בטא קרוטן הוא מאוד מאוד קריטי, מה שיש בדלת, בגמבות, בגזרים, בטא קרוטן מאוד מאוד חשוב, כי בעצם מבטא קרוטן הגוף מייצר נגזרות פעילות של רטינול, בסופו של דבר בגוף. זאת אומרת, אם אני רוצה לתת את זה, אבל עדיין הגוף ייצר כמה שהוא צריך וכמה שהוא רוצה, ולא תמיד מה שהגוף רוצה זה שלא תזדקני. אוקיי? סליחה, זה מה שאני רוצה. כן, זה מה זה לקח אותי, נושא מעניין. ועוד עכשיו גם מתחילים לייצר כל מיני רובוטים של AI וזה, לאן נגיע, לאן? הרובוטים של AI יעשו טוב. זה מעלה בי בנושא נורא מעניין, העניין הזה של את מכירה את האופנה של לקחת כדורים של קולגן, בשביל להיות יותר צעירים, וזה כזה דבר מגוחך, כי קולגן הוא חלבון, אוקיי? עכשיו, אנשים לוקחים קולגן בשביל שיהיה להם כביכול קולגן בעור, אבל זה לא באמת עובד ככה. יש גם הזרקות קולגן, לא, זה כבר משהו אחר, זה בסדר, ברור. אבל כי את מכניסה את החלבון אוטומטית כחומר מבנה. אבל כשאני אוכל חלבון קולגן, הוא מתפרק במערכת העיכול שלי לחומצות אמינו. אף אחד לא מבטיח לי שהחומצות אמינו האלה ילכו לעור וייצרו קולגן. אז בעצם חלבון זה קולגן? קולגן הוא חלבון. קולגן הוא חלבון. הוא סוג של חלבון, כן. אז אין מה כאילו לשתות כדורים, פשוט תאכלו חלבונים. תאכלו חלבונים, כן. כי הגוף שלכם יפרק אותם לחומצות אמינו, ואם הוא ירצה לייצר מזה מיצוק, הוא ייצר מיצוק. אני פשוט חושבת שאנשים לוקחים את כדור הקולגן, כי הם לא יודעים עד הסוף שקולגן הוא חלבון. אבל כל תחום הקוסמטיקה הלא ברורה לפעמים לאנשים, זה כי זה לא ברור עד הסוף. אנשים אורחים חומצה הלרונית, כי הם חושבים שזה יעשה אותם יותר צעירים. בוא נדבר על זה באמת. על מה? על התכשירים שמכילים בתוכם חומצה הלרונית. אוקיי.
האם זה חודר לאור כמו הזרקה, או לא יודעת מה? נכנסנו לאיזה פרה קדושה, שהרבה רצחו אותה, אבל אני אעשה לה ככה, תנסה לעשות סדר, ושכל אחד יעשה מה שהוא רוצה. חומצה הילרונית בעצם זה איזה חומר היגרוסקופ, זאת אומרת שקושר מים, שיודע להתנפח ולאסוף המון לחות, ולהפוך נוזל למוצק. גם בעור שלנו, שנוצרת חומצה הילרונית באופן טבעי בעור, בעומק העור, היא נוצרת לאט בהסתפות של חלקיקים קטנים, ואז היא מתנפחת ואוגרת מים ביחס של 1,000 ל-1,500. 1 ל-1,500. זאת אומרת, יוצרת מיצוק. מנוזל אני הופך לקשיח יותר. בקוסמטיקה, חומצה הילרונית, המטרה שלה היא לתת לחות לשכבת העור החיצונית. זה לא באמת בשביל להיכנס פנימה ולהחליף זריקה או משהו כזה. בגלל המונח חומצה הילרונית, הוא נורא ברור לאנשים שהוא קשור איכשהו לאנטי-אייג'ינג, אז נורא קל למכור את זה כמשהו שאם אני אעביר אותו דרך קרם, אז זה יעשה אנטי-אייג'ינג. אבל אם אתה עושה פילינג עמוק ועליו אתה שם את הקרם חומצה הילרונית, זה לא חודר? לא, חומצה הילרונית לא אמורה לחדור, כי היא מולקולה מאוד גדולה, ואם אני רוצה חומצה הילרונית בעומק העור, אני צריך לגרום לעור לייצר אותה ולא להחדיר אותה. כי העור יודע לייצר חומצה הילרונית נהדר לבד. אם אני אמרח רטינול או אשטרואקוטן, העור ייצר חומצה הילרונית. אם אני אעשה טיפולים של גלי רדיו או מזותרפיה או פרקשון על הרף, או כל פילינג משמעותי שיעשה לי דלקת בעור, העור ייצר חומצה הילרונית. אם אני אמרח גולד קרם שמכיל מטריקסיל מורף מיקס או פפטידים כאלה ואחרים, זה גורם לייצור של חומצה הילרונית. מה זה מטריקסיל פרומפרק? מטריקסיל זה פפטיד, בעצם מולקולת איתות שעובדת, בוא נגיד לצורך שהקהל יבין, עובדת כמו הורמון, שמעודד את העור לייצר יותר חומצה הילרונית וקולגן מה עם ויטמין C וכל האמפולות האלה ששמים על הפנים? ויטמין C זה שם של חומר פעיל שהוא מאוד חשוב למניעת הזדקנות, הוא לא מתאים לכל אדם, אבל אם הוא באמת בריכוז הפעיל, 5-6%, ומתמידים למרוח אותו, וזה מתאים לסוג העור שלך, זה עושה נהדר. יש אמפולות כאלה. האמפולות זה כבר צורת הנגשה, זה לא משנה אם אני אתח את זה באמפולה, בבקבוק עם סרום, בבקבוק עם קרם. אבל את זה עדיף למרוח על העור או פשוט לשתות? לא, מסתפוזים כל יום. קודם כל, אם אני רוצה ויטמין C על העור, בעור, אני צריך למרוח את זה על העור. בשביל שזה יגיע ישירות לשם ובאמת יעשה אנטי-אייג'ינג. גם אם אני אשתה ויטמין C, זה יעשה אנטי-אייג'ינג. בטח. לאור? מה זה שלב עשרות מחקרים שכבר לא קשורים לאיזה חברת קוסמטיקה, זה קיים ידוע בכל תחום הרפואה והקוסמטיקה עוד מימי קליגמן. זה היה במרשם קליגמן. עד היום רופאים מוצאים מרשם של הבהרה, שבפנים יש 5% ויטמין C בשביל הבהרת העור, טשטוש סימני העור, שימור התכשיר, המון סיבות של שימוש בוויטמין, אבל זה אחד מהמרכיבים המדהימים. אבל בבליעה, גם אם הוא עושה אנטי-אייג'ינג, זה לא אנטי-אייג'ינג שאת מתכוונת אליו. זאת אומרת, את רוצה לראות מיצוק. מלשתות ויטמין C, את לא תראי מיצוק. בגלל זה, אגב, לכל תחום טשטוש סימני הגיל בקוסמטיקה, אני תמיד אקרא מניפולציה כימית או ביולוגית על איבר העור. כי אין מה לעשות, אנחנו בני 40, אנחנו אמורים לראות בני 40. ולקחת חומר שישקר בעובדה שאני מורח אותו על העור, והוא יגרום לעור לעשות פעילות של אדם צעיר יותר, זאת מניפולציה, זה לא דבר טבעי. אני חושבת שכל אדם צריך לראות טוב לגיל שלו. נכון. כמו, יש לי דוגמה טובה, ג'ניפר לופז. נראית פיצוץ. עם כל הכבוד, האישה הזאת בת 50 פלוס, נראית יותר טוב ממה שהייתה נראית כשהייתה צעירה יותר, וגם לא נראית כאילו היא מוזרקת, והיא מוזרקת. את יודעת מה? וזה מחזיר אותנו לתחילת השיחה שאמרת, הסבתא שלך. אבל זה יפה. כי זה שילוב של הכל. קודם כל, גנטיקה מדהימה. היא לא רצה לעשות שפתיים, והיא לא רצה לעשות עצמות לחיים, והיא פשוט משמרת, אני חושבת, גם בקוסמטיקה וגם בהזרקות, אבל היא מזריקה בצורה כל כך מבוקרת ויפה בעיניי, שהיא נראית אותו דבר. תראי, באופנת ההזרקות חשוב לשים לב, שהרבה פעמים אנשים מחפשים שהזריקות יחליפו ניתוח, וזאת הטעות. למה? כי אם את אומרת, את למשל צעירה, אם את תרצי קצת להשתמש בהזרקות, בשביל בוטוקס, בשביל למלא קצת אזורים, זה יהיה נהדר. אבל אם תגיעי לגיל 70 שכבר אור נופל, ותגידי, אני לא רוצה ניתוח, ותלכי לאיזה רופא שרלטן, שימלא לך את הכל, ותראי כמו מפוצצת, זה לא הגיוני. אם את מגיעה למצב שהכל נופל, את צריכה למתוח. בדיוק, את צריכה להסיר רקמה עודפת, כי אם אני עכשיו ארזה מאוד מאוד, והחולצה תהיה ענקית עליי, זה לא הגיוני שאני אקח קלקר וימלא את החולצה בשביל שהיא תהיה מתוחה. אני אלך לאשר אותה. וזה אותו דבר גם כמו שאדם שהוא מאוד מאוד שמן, יעשה דיאטה אבל לא יתאמן, אז מה האור שלו יהיה? רפוי. נכון. ושם צריך כאילו, זה טיפוח העור וגם הרבה פעמים זה הביצה והתרנגולת, בעיניי זה מאוד חשוב. יש עוד משהו שהיית רוצה להגיד על אנטי-אייג'ינג, לפני שאנחנו עוברים לשאלות קצרות? כן, זה מאוד מאוד חשוב באנטי-אייג'ינג, כן, באמת חשוב להיכנס לאיזה עניין קטן, ומאוד קריטי. כשאת בוחרת לעשות אנטי-אייג'ינג לעצמך, או התעוררת עכשיו אישה בת 50,
והחלטת שאת רוצה להתחיל טיפוח, זה בסדר גם להיזכר בשלב מאוחר, כי אנטי-אייג'ינג צריך להתחיל בגיל 20, לא בגיל 50, אבל נניח את רוצה להתחיל טיפוח. צריכה להסתכל בראי ולשאול את עצמך בכנות ממה את לא מרוצה. כמו שאני מלמד את הקוסמטיקאית, מישהי באה אליך לאנטי-אייג'ינג, להעמיד אותה מול הראי, לשאול את עצמה למה היא מצפה. כי קוסמטיקאית ורופא שעושה אסתטיקה בזריקות, ורופא שהוא כירורג פלסטי, עושים דברים שונים שמקדמים מטרות שונות, שהם כולם תחת הכותרת אנטי-אייג'ינג, אבל זה לא אותן מטרות מדויקות. כי בהזרקות אני ממלא נפח, ובהזרקות אני משתק ומרפא את שרירי המימיקה. שזה לא מחליף פילינג, ופילינג לא מחליף את זה. זה מבחוץ, קוסמטיקה זה מרקם, זה לא מבפנים. זה לא רק העניין שלה מבחוץ, הקוסמטיקה פוגעת במרקם, גוון, טקסטורה, ברק, טשטוש של קמטוטים, הזרקות לא עובדים על הדברים האלה. ניתוח לעומת זאת, זה להסיר רקמה עודפת, יש לי אור עודף באפף, יסירו אותו, יראה יותר טוב. הרמה צידית של הגבה, כשיש איזה צניחה, חתך קטן, אליפסי בתוך קו השיער, מרימים את הגבה, נראה טוב. מיני פייסליפט, להרים, ליישר את הקו של הלסת, מתיחת צוואר, זה לא דברים שקרם יכול להחליף. אז לפני שאת הולכת לקוסמטיקאית וקונה טיפולים טכנולוגיים, תשאלי בכלל אם מה שאת רוצה, זה בכלל מצריך ניתוח. כי קוסמטיקה לא מחליפה ניתוח, וההפך, ניתוח לא מחליף קוסמטיקה. ומה עם כל המכונות שזה עבודה בעיניים, שאומרים שזה יכול להכניס את הצוואר, ויכול כאילו לניתוח? אני לא יודע, זה שם נורא כללי להגיד מכונות, אבל טכנולוגיות בקוסמטיקה, בעיקרם הם סוג של פילינג. גם אם זה גלי רדיו שמחממים בעומק האור וגורמים לייצור של קולגן, אז זה יכול לעזור לאישה בת 35, בת 40, בת 50, גנטיקה מהממת שצריכה קצת מיצוק. אבל מישהי שהאור שלה נופל ורואה אקורדיון וקמטוטים, לא יעזור לטיפול אצל הקוסמטיקאית לזה. גם אם היא תראה איזשהו שיפור, אני בטוח שהיא לא תהיה מרוצה, כי כשהיא מסתכלת בראי ורואה רפיון של האור, היא צריכה ניתוח. היא פשוט צריכה ניתוח. ולאחר הניתוח, בשביל לשמר את תוצאותיו, לראות נהדר, היא צריכה קוסמטיקאית באופן קבוע. באמת לעשות גלי רדיו ולמרוח תכשירים, ובאמת להיות נורא מטופחת, בשביל לא לחזור לניתוח הבא עוד שנה, שנתיים, אלא לעכב את זה בעוד כמה שנים. אז זה לא או, זה גם וגם. כמה שינה משפיעה על אור הפנים? מאוד, בזמן שינה אנחנו מפנים רעלים, אנחנו בונים רקמות, מערכת החיסון שלנו עובדת יותר. זה מצב שדיברתי עליו בפודקאסט הקודם, שבעצם מערכת העצבים מתעלת דברים מאוד מאוד חשובים כשיש שינה טובה, שיש נשימות עמוקות וזה קורה תוך כדי שינה. במצב שבן אדם לא ישן מספיק, אז המערכת חיסון לא מספיק עובדת, אין בנייה של רקמות. הוא עצבני. זה גם כן, ברור, עצבני. אם אני ישנה יותר מדי. כאילו, אני בן אדם מאוד עסוק, אבל בכל רגע נתון שאני יכולה, אני הולכת לישון. אמא שלי צוחקת עליי. אם יש לך צורך ואת מרגישה צורך בזה, זה בסדר גמור. תשמעי, אין יותר מידה במה שאת מתארת על עצמך, כי האדם הממוצע שאת משווה אותו אלייך לא ישן מספיק. אם בן אדם ישן בלילה 4, 5, 6 שעות, הוא חד משמעית לא ישן מספיק. כמוני, זה לא מספיק שעות שינה. ובזה אנחנו מייצים את ההזדקנות שלנו, וחיים לא בריא. שאלות קצרות, מוכן? כן. קוסמטיקה או זריקות? גם וגם. פילינג עם טכנולוגיות, או אצל קוסמטיקאיות עם חומצות? גם קוסמטיקאית עושה טכנולוגיות, אבל כשזה צלקות, סימני גיל מאוד מהותיים, טכנולוגיות. כשזה צעירים יותר, טשטוש סימני גיל, עברה, זה רק פילינג עם חומצות, חומרים כאלה. איפור גורם להזדקנות? אם הוא לא מוסר טוב ואת אוטמת כל היום, כן. שעבה גורמת לצניחת אפפיים? אני יודעת השאלה הזאת לא. שעבה והמריטה לא גורמים לצניחת אפפיים, זה סתם, לא יודע, איזו אגדה אורבנית שמישהי פעם המציאה, וכולם כמו הזויים חוזרים אחרי השטות הזאת. כי כאילו, ואז... טוב, אמרנו שאלות קצרות. שתיית מים, מונעת תזדקנות האור? חד משמעית, כן. בוודאי, מה זאת אומרת? פחות מים בגוף, פחות תהליכים ביוכימיים. חומצה היאלורונית בקרם? מונעת צורך בזריקות? ממש לא. ממש לא. חובה לנקות את האור עם סבון כמה פעמים ביום? רק אם יש לך פסולת לא אורגנית, כמו איפור, כמו את עובדת במוסך, כן. אם האור שלך נקי וכל מה שיש עליו זה הקרמים של KB פיור מהלילה, את יכולה לשטוף פנים עם מים, לא צריך סבון, כי סבון פוגע בשלמות המחסום ההורי. גם מייבש. כן, אז עדיף כמה שפחות, ממש איפה שצריך. סבון טייגר, סבון טייגר, זה מה שאני עושה. כן, אם את משלימה עם טייגר, אז זה בסדר. סבון טייגר. סטרס ומתח נפשי. הגורם מספר אחד להזדקנות, תחלואה, מחלות אוטואימיוניות. אתה רואה דותן, אל תעצבן אותי. כן. תזונה ואנטי-אייג'ינג? חד משמעית, יש גם תזונת אנטי-אייג'ינג, זה נושא שלם. אפשר בתזונה לטשטש סימני גיל בצורה מטורפת. זה גאוני, תזונת אנטי-אייג'ינג.
זה ממש איזה ויטמינים? כשחסר לך בגוף, אם לא חסר לך ואת סתם לוקחת, כי מישהי אמרה לך ברשת לקנות באייר, בזה וזה וזה, זה סתם מיותר. גם יותר מדי ויטמינים זה מסוכן. מסוכן לכבד מאוד מאוד מאוד, כי בסוף הכבד צריך לפלטר ולהוציא את כל הפסולת המיותרת, ואם את לא צריכה את הוויטמינים, העמסת על הכבד משהו שהוא לא צריך. שינה? מאוד מאוד קריטי להכל. אז בגלל זה קוראים לזה שנת יופי. נכון. רואים שאני ישנה הרבה? קובי, תודה. תודה רבה. היה פה פשוט מדהים. אימא'לה, נראה לי זה יהיה הפרק הכי נצפה. נכון, חד משמעית. כל האנטי-אייג'ינג וזה, זה הדבר שהכי מדבר לאנשים ובכלל. נכון, חד משמעית, חד משמעית. יאללה, בסדר. תודה רבה, קובי. אתה מושלם כמו תמיד, ופרק הבא אנחנו נפתיע.